הלוח של היהודי מלא מלא בימים טובים. יש גם ימים של אבלות, מלא ימים טובים, מלא ימים טובים בלוח. מהו היום הכי מעולה שבכל השנה, בכל הלוח העברי שלנו? היום מספר אחד, היום הכי חשוב, מהו? כל אחד מיד יגיד, בלי לחשוב, יום הכיפור, יום כיפור. כולם מרוגשים, כולם צמים, מתפללים כל היום, מתעלים כמלאך, כתוב שאנחנו כמלאך, דומים למלאך השרת ביום כיפור. יש הלכות שבגלל זה אנחנו צריכים בגדי לבן או לעמוד עם הרגליים כמלאכי השרת. יום כיפור, מה השאלה? והנה, להפתעתנו הגדולה, כתוב שיום הפורים הוא יותר מיום כיפורים, הוא מעל יום הכיפורים. הארי הקדוש אומר, וכולם מביאים את זה, כל הספרים, שיום הכיפורים זה כפורים. אתם שומעים? זה אי אפשר לשמוע כאלה דברים. יום הכיפורים כפורים. זה כמו פורים, יום הכיפורים. פורים זה מעל. המקור לדברים האלה זה בזוהר הקדוש, כתוב בזוהר הקדוש שאפשר לתקן בימים האלו על ידי עונג הגוף, האכילה והשתייה והשמחה, ועד אליודה, שתיית היין. מה שאנחנו עושים בפורים אפשר לתקן בימים אלו, אומר הזוהר, מה שאפשר לתקן עם הכיפורים על ידי עינוי הגוף. עושים הפוך מיום הכיפורים. רבו ישראל, זה נוירו מאוד, נוירו מאוד. יום הכיפורים מול יום פורים זה בדיוק הפוך, ההפך הגמור. משתוללים וצוחקים ושרים ורוקדים ושיקורים וסעודה ונעשים בזה תיקונים, כמו שנעשים תיקונים בעינוי ובתפילות של יום הכיפורים. זאת אומרת שקדושת הפורים יכולה לסדר שאפילו עם כל מה שאנחנו עושים פעולות עם הגוף, אבל התיקון הם גדולים מאוד. ועל זה אומר הארי הקדוש, יום הכיפורים כפורים. מה שמאוד מעניין, שבכל הספרים מביאים את הארי הזה, בכל המקומות. גם בכתבי הסבא מכלם על פורים, הוא מזכיר את זה. וגם אורן המשגיח, שלא היה מזכיר כל מיני סודות של הארי זל בשיחות, אבל את זה הוא מזכיר. גם בספר דרך שיחו, שאלות ותשובות מרב חיים קניאבסקי, שאלו אותו שיסביר פשט בעניין הזה של יום הכיפורים כפורים. כולם מדברים על הנושא הזה שיום הפורים זה מעל הכל. מבהיל מאוד, מאוד מבהיל. אני תמיד אומר בבדיחותה שזה אבן ההפוך הכי גדול של פורים. להגיד כזה וורט, שיום הכיפורים כפורים, כזה בן הפריחו. אבל זהו, זה אמס להמיתו. Le calendrier annuel des Juifs, on a beaucoup de grands événements, très grands événements, des grandes journées. Bien entendu, la plus grande journée pour tous les Juifs, c'est Yom Kippour. Tous les Juifs y ressemblent à des malachim, en habit blanc, debout, les pieds joints comme des malachim,
on ne mange pas, on prie toute la journée, dommage, comme si on n'avait pas de bouffe, on était des malachim. Or, il se trouve que la Rizal dit que Pourim est plus haut que Yom Kippour. Les tikkunim, les résultats d'une seouda, du mishté de Pourim, peuvent être supérieurs aux résultats de toute une journée de tfila de Yom Kippour. On peut créer plus de tikkunim, de correction à nos bêtises, à travers le mishté de Pourim, qu'à travers les tfilot de Yom Kippour. Si vous voulez mettre, comme l'a dit le Rav, c'est Nahafohut, c'est complètement à l'envers, tout ce qu'on peut imaginer. Et on ne voit pas comment, en dansant, en chantant, et en mangeant, et en buvant, on va être metakain, quoi que ce soit, et pourtant c'est marqué. C'est pas seulement écrit dans la Rizal, c'est écrit dans le Zohar Kadosh. C'est marqué dans tous les Sfarim, même des Balei Hamoussa. Et ça demande explication. Comment ça se fait? On dit Yom Kippour, Kippour, c'est que Pourim. Comme si c'était Yom Kippourim, c'est presque autant que Pourim. Moi, je crois que Pourim est supérieur, et ça peut comprendre ce que ça veut dire, en quel sens on peut trouver, arranger quelque chose qu'on se sent mieux après Kippour, plus proche d'Akadosh Baruch Hu qu'après Yom Kippour. C'est quand même assez surprenant. D'habitude, Motsé et Kippour, on est bien, on a Baruch Hashem, on a pu se débarrasser de beaucoup de choses, on a réfléchi, on a avancé. Et là, on dit le contraire. עוד כמה דברים לראות מה זה פורים, מעלת הפורים. בגמורה מגיל לדף ג' עוד מעט תלמדו, כתוב שמיקרו מגילו עדיף מאבוידו ומתלמוד תורה. הפרסום הניסה של קריאת המגילה דוחה אבוידו ותלמוד תורה. הגמרא מסתפקת אם זה דוחה מת מצווה, מת מצווה הדבר הכי גדול אצלנו, ספק בגמור. ברמב״ם כתוב להלכה, מבטלים תלמוד תורה לשמוע מקרא מגילה, קל וחומר לשאר מצוות של תורה, שכולם נדחים מפני מקרא מגילה, אתם שומעים? כל הדאורייתות נדחה מפני מיקרו מגילו. אין לך דבר שנדחה מיקרו מגילו מפניו, חוץ ממת מצווה שאין לו קוברים, זה הדבר היחידי. ככה כל הדברים נדחים כשיש מיקרו מגילו, זה המספר אחד מיקרו מגילו. הרמו, הגאות הרמו סימן תרפ"ז כתב, שאם אי אפשר לו לעשות את שתיהם, אין שום מצווה דאורייתא נדחית מפני... הרמ"א אומר, סליחה, אם אתה לא יכול לקיים את שניהם, הדאורייתא שיש לך מיקרא מגילו, אי אפשר לדחות דאורייתא מפני מיקרא מגילו. אבל המשנה ברורה מביא שהפוסקים חולקים על הרמ"א. התז, המהרש"ל, אב"ח, ביאור הגר"א, כולם חולקים ואומרים לא, גם אם אי אפשר לקיים את הדאורייתא בשום אופן, תקרא מיקרא מגילה דוחה. ככה פסק ההלכה. מה נורא מראה, מה נורא, אני מסתכל על זה. עד היכן כוח מעלת קריאת המגילה? פרסום הניסה של קריאת המגילה דוחה את כל התוירו, את כל הדורייתות. מה זה? מה קורה פה? מה פשט בדברים האלה? ומה זה באמת העניינים הנוראים שיש בפורים? מה זה? מה זה? ואנחנו רוצים היום קצת לדבר, וזה יהיה המשך למה שדיברנו על מחיית עמלק, אותו דבר, שייכות גדולה יש בין מחיית עמלק לבין המצווה של קריאת המגילה. יום קודם הגמרא במגילה דף ג', הגמרא אמן דפתוחים, הוא נמודה כלקטור למגילה אל דורכי עבודה. Il y a quand même sont en train de faire la avoda, ben d'amidage, on dit stop, arrêtez, on va aller l'écrire. On dit, on sait que vous mettez ça, non monsieur.
Amigila. La même chose dans le Talmud Torah. On est en train de lire, nous souvient, au milieu d'un Tosot, on va faire la Megillah. Pourquoi c'est tellement plus fort que les mitzvot les plus importantes? Le Rambam il dit, si c'est doré, Avoda et Talmud Torah, quand je sais toutes les autres mitzvot, tu veux aller faire une mitzvah, on dit, maintenant c'est la Megillah. La Megillah est pas savant. Et c'est vrai que c'est marqué dans le remords que doré, ça veut dire priorité. Tu as deux mitzvot à faire, tu veux faire la Megillah et tu veux faire, je sais pas, Brit Mila, fais d'abord la Megillah. Mais si, dit le remords, il reste une demi-heure avant la fin de la journée, ou bien je fais cette mitzvah, Brit Mila par exemple, ou bien je fais la Megillah, alors il dit, bon, on va choisir entre les deux, mais avec mitzvah de Raita passe avant, mais tout le monde est cholé, comme je te vois ici, le Taz, le Barachal, le Gbiroagra. Non, même si, à cause de la Megillah, tu vas payer une mitzvah de Raita, la Megillah passe avant. Il y a dans la Megillah une force particulière, la lecture, mitzvah, la lecture de la Megillah, et au-dessus de toutes les autres mitzvot, c'était quelque chose d'absolument expliqué parce qu'on ne s'attendait pas à une chose pareille. Ça reste sauf, c'est une takana, mais d'Abanan. C'est bien, il faut se rappeler l'histoire de Haman, ça va, d'accord, mais pourquoi c'est devenu tellement central dans toute notre construction que c'est, comme on a dit, c'est plus que Yom Kippour et c'est plus que toutes les autres mitzvot de l'année. Qu'est-ce qui se passe? Arambam sof ilchot megillah. כותב הרמב״ם כך, כל ספרי הנביאים וכל הכתובים עתידים להיבטל למות המושיח. מה שאנחנו לומדים, כל נביאים וכסובים, הכל יתבטל במות המושיח. חוץ ממגילת אסתר. זה לא יתבטל. הרי היא קיימת כחמישה חומשי תוירו וכהלוכה של תוירו שבעל פה שאינם בטלים לעולם. ואף על פי שכל זיכרון הצרות יבטל, שנאמר כי נשכחו הצרות הראשונות וכן הכל יתבטל, הכל ימי הפורים לא יבטלו. שנאמר בימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזיכרם לא יוסוף מזרום. כך מסתיים הרמב״ם הלכות מגילה. תגידו לי, אתם שומעים מה אנחנו פה אומרים? מבין? הרייבד מאוד מתרגז על הרמב״ם. זה אחד המקומות שהרייבד אומר דברים מאוד חריפים נגד הרמב״ם. אני אפילו לא יכול להוציא מהפה מה הוא כותב לה. מה הרמב״ם אומר? התבטלו כאן הכתובים. איזה מילים הוא אומר? מה שהתבטל זה שלא יקראו בזה. היום אנחנו קוראים הפטרות, מגילת רות, זה הקריאה תתבטל, אבל הכל יישאר חי וקיים. מה אומר הרמב״ם? אני חייב להגיד לכם פה וורט שאומר הסבא מקלם, שזה כמעט, אפשר להגיד, נאמר ברוח הקודש, איך הוא מסביר את הרמב״ם. אחרונים טורחים להבין את הרמב״ם, מה הרמב״ם אומר? תשמעו מה אומר הסבא מקלם. אמרו חז"ל במסכת תענית דף ט' ליקא מידי דקסיבי בנביאים וכסובים דלא רמיזה בירייסה. אין שום מילה אחת בנביאים, בכתובים, שאין לזה רמז בתורה. רק צריך עיניים לראות איפה הרמז, איפה זה נמצא. כל הנביאים והכסובים יש בתורה. רק אנחנו אין לנו עיניים לראות את זה. לעתיד לבוא, זה מה שיהיה. כאשר יאיר השם פניו אלינו, יהיה אויר הגונוז, יהיה אויר הגונוז, יצא החוצה. יתגלה אז ידיעת התוירו ורזי עמוקים בלי תכלית. כידוע על מאמרם, על הפסוק כמים למכסים.
ידעו כולם כל הרמזים, ולא נצטרך עוד לנביאים, נדע אם ישר מהתורה, זה כף טוב בפרח, איזה מילים, תשמעו מה שהוא אומר. באמת כל הנביאים והכתובים נמצאים רמוזים בתורה, רק אנחנו לא רואים איפה משלי, איפה מגילת רות, איפה ירמיהו, לא רואים את זה. לעתיד לבוא, השם יגלה לנו, יפתח את העיניים ונראה את כל הנביאים הכתובים בתורה, נראה, הנה ישעיהו, הנה ירמיהו, הנה משלי, הנה תרעשר, הנה רואים את זה. הכל יצא החוצה, כל הסודות יצאו בגלוי. אם כן, הכל נמצא כבר בתורה, זה הפשט ברמב״ם. מה צריכים עכשיו נביאים וכסומים, אני רואה את זה בתורה כבר. כף טוב או פרח. מה שאנחנו הולכים לזכות עוד מעט לראות, דברים לא יראים. בין כך ובין כך, את זה אמרתי דרך אגב. בין כך ובין כך, עם כל זאת אומר הרמב״ם, שמגילת אסתר תישאר, וימי הפורים יישארו. למה? מדוע? מה, על מגילת אסתר לא נראה את זה בתוך התורה? מה החשיבות המיוחדת? מגילת הכל יתבטל. מגילת אסתר תישאר. אני חושב שמספיק ודי אמרנו דברים שמתוך זה רואים שיש דבר מיוחד מאוד בפורים, מגילת אסתר, שאין את זה בכל העניינים. מה זה הדברים האלה? Le Rambam termine l'Hilchot de Megillah avec une phrase surprenante. Tous les Sfarim, des Neviim et des Ktubim, les Shayahu, et Tréhassar, et Michelet, et Kohel, et tout ça, quand le Mashiach viendra, ça va disparaître, sauf la Megillah. Tout va disparaître, sauf la Megillah des Serbes va rester. Il s'est marqué dans le Passouk, Ayami Me'elou, Niskarim et Naatsim, Choldor Bato. Ça va continuer. Le Zerom, le Yassou Mizaram, ça va durer pour toujours. Tous les autres Swarim, ils sont, on va dire, inutiles. Ils ne sont plus nécessaires. Mais ça va continuer. Toutes les Tsarot, on va les oublier. Mais l'histoire de Pourim, on ne l'oubliera pas. Le Rava décrit, il dit, c'est pas possible. On n'a pas dit que les Swarim vont s'est passé. C'est les Swarim d'Akadosh Baruch Hu. On ne les lira plus en public parce qu'on n'a plus besoin. Ils existent, on a même non, ils vont disparaître. Les sabbats avec elles m'expliquent pourquoi ils vont disparaître. Parce que c'est marqué dans Ta'anit que tout ce qui est écrit dans les Neviim et Ktubim, en vérité, c'est déjà écrit dans le Chumash. Bon, nous, on ne sait pas où c'est écrit. Il y a dans le Mashiach, on va du haut à Ganous, une grande lumière, une grande intelligence, que le Jbou va nous ouvrir les yeux et le cœur. Alors on comprendra, en lisant le Chumash, tout ce qui est marqué dans les Neviim et Ktubim, il n'y aura plus besoin, ça va disparaître. En tout cas, quoi que ce soit, ce pshat, Rambam, ce qui est sûr, Rambam dit la Megillah va rester. La Megillah va rester, il met à Pourim et vous restez. Dans toutes les situations, en Israël, vous continuez à s'attacher à la lumière de la Megillah et de Pourim, même si on sera déjà à Dargah du Mashiach, qu'on n'aura plus besoin de ça, on aura besoin. C'est juste pour multiplier la question depuis le début de la Sira, pour nous montrer où c'est que ça nous amène Pourim. On est très très loin de comprendre pourquoi c'est tellement spécial. אנחנו נבוא ללמוד גמרא, שפה כתוב את כל העניין של פורים בגמרא הזאת. צריך אבל ללמוד את זה בעיון, לראות מה כתוב פה. גמרא מסכת שבת דף פ"ח, במעמד הר סיני רש"י בחומש מביא, והתייצבו בתחתית ההר. למטה. מה קרה? אמר רב דימי בר חמא בר חסא, מלמד שכפה הקדוש ברוך הוא עליהם את ההר כגיגית. השם יתברך לקח את ההר, חתך אותו, הרים אותו, הם עמדו תחת ההר, הוא כפה עליהם כמו סיר, ככה סיר שכופים על אוכל, הופכים אותו, שמים אותו על איזה מאכל או משהו. כפה את כל ההר על כל עם בני ישראל, הם עמדו תחת ההר גמורם.
אמר להם, אם אתם מקבלים את התורה מוטב, ואם לאו, שם תקבורתכם, אין לכם ברירה, אתם חייבים לקבל את התורה, אם לא אני מוריד את הר עליכם ואתם תמותו שם. שם היה קבר שלכם, ככה שם אומר. בצורה כזאת הוא נתן את התורה, כפר כגיגית. אמר רבא חבר יעקב, מכאן מודה רבא לאורייתא. בגלל הגמרא הזאת יש מודעה. מה זה מודעה? תשמעו, יש הלכה בש"ס, שאם בן אדם מכריחים אותו, כופים עליו לתת מתנה, במחירה יש שאלה, אבל כופים אותו, אם לא אני ארוג אותך, אז כשהוא כפוי ומוכרח, הוא הולך לפני כן עושה בפני עדים מהר מהר, אומר את מה שקורה, עושים שטר מודעה, אחר כך מוצאים את זה בבית, זה מבטלים את המתנה, אם זה מקח, את המקח, זה נקרא שטר מודעה. אומר את הגמרא, אומר הרבי, הגמרא הזאת זה שטר מודעה. מה זה? אומר הרש"י, שאם יזמינם לדין, למה לא קיימתם מה שקיבלתם עליכם? יש להם תשובה שקיבלו המון. אם השם יזמין אותי לדין, למה לא קיימת את התורה? אני אגיד לריבונו של עולם, הכרחת אותי בכוח, כפה כגיגית. זה אונס, אז זה לא חלה, קבלה לא חלה. כך אומרת הגמרא. אם יזמין אותנו לדין, אז נגיד לו, נתת את התורה ברצון? מה, אנחנו הסכמנו לקבל? אמרת, אם לא, אני הורג אתכם. זה לא נקרא מעשה, זה אונס, כך אומרת הגמרא. אוי כמה שצריך להסביר את זה, אבל אנחנו לא יכולים, אנחנו צריכים להתקדם. אמר רבא, בא רבא ואומר, אף על פי כן, עדו קיבלוה בימי אחשוורוש. בימי אחשוורוש היה קבלה שנייה של תורה, קבלה מרצון. בשמחו קיבלו את התורה. הכתיב קיימו וקיבלו היהודים. כי אמו מה שקיבלו כבר. קיבלו מה שקיימו, קיימו מה שקיבלו. היה קבלה בשמחה וברצון, בפורים היה קבלה ברצון. אומר הרש"י, מה קרה? למה בימי אחשוורוש היה קבלת התורה מרצון? מאהבת הנס שנעשה להם, אומר הרש"י. כל כך אהבו את הנס, מה שהשם הראה להם, מה שנהיה שם, איזה ונהפוך הוא, מה שנהיה שם. מאהבת הנס, קיבלו את התורה מרצון. נו, כל אחד שואל פה שאלה, וכי היה חסר ניסים ונפלאות במצרים? הרבה יותר מבימי אחשוורוש, איזה ניסים ונפלאות, מה שראו שם בעיניים. מתן תורה לבד, מה שראו, ראו ושמעו את דבר השם, וזה לא הספיק לקבלה ברצון, היה צריך כפה והנס של אחשוורוש, אומר הרש"י, מאהבת הנס, זה פרומיל. ממה שהיה במצרים. אז למה שמה לא הספיק, ולמה כאן כן הספיק? שאלה גדולה על הגמרא. האמת היא שתוספות שואלות קושיה, לא נתעכב, אבל נמסור לכם. תוספות שואל, ריבונו של עולם, הרי הם אמרו נעשה ונשמע בקבלת התורה, אז למה היה צריך לקפות הר כגיגית? הם קיבלו כן ברצון, כל הקבלה הנפלאה של נעשה ונשמע היה במתנתיר. אבל מה זה כפר כגיגית? זה שאלת התוספות, ואנחנו נבוא עוד מעט ליישב את כל הדברים. La solution se trouve dans la Gemara Shabbat page Pechet, dans la page en hébreu que vous venez de recevoir. La Gemara nous dit,
Les Juifs se sont retrouvés au bas de la montagne du Sinaï. Et le Rav explique, mais la Meit Shekafa, en dessous de la montagne. Akadoshou a pris la montagne, il l'a posée sur leur tête comme une casserole, comme un tonneau vide. La Marlehem, il va t'aimer, Gabi Metatora Moutav, si vous prenez la Torah, ça va. Puis il me lave, chante de Gouratrem, sinon je lâche la montagne sur vous, vous serez enterré là-dedans. Amaravar Chabar Yaakov, Mikran Moda Arabaloraita. De là, les Juifs pour trouver une excuse, a priori, pour dire si on n'a pas fait les mitzvot, parce qu'en vérité, tu nous as obligés, on n'a jamais voulu. Tu vas chez un monsieur avec un pistolet, tu lui dis, tu m'offres cette maison, ce chapeau. Alors il te dit, bon, d'accord. Il n'est pas d'accord, mais il ne peut pas dire le contraire. Alors qu'est-ce qu'il fait? Il va voir deux personnes, il leur dit, je suis maudit, que la vente, elle est mal corrée, je ne veux pas. Ce cadeau, il m'oblige. Et après, on lui donne le cadeau, Bakasha, on lui donne le pistolet, je lui donne le cadeau. Et après ça, plus tard, je vais aller au Bédine avec mes témoins, je vais annuler, parce que je n'ai jamais voulu. Oh, et maintenant, Torah, si c'est venu comme ça, sous cette contrainte, pareil, on pourrait dire aussi, ben, on n'a jamais voulu. On ne pourra jamais nous reprocher pourquoi vous n'avez pas fait la Torah, nous l'imposer. Amar Rava, Yeshem Tchouva, Shekibua, Amar Rava, Fabiken, Adur Kibua, Mirachveroch. Rava dit, ça c'était jusqu'à Rachveroch. Mais au moment des Nissim qui sont passés, qui mouvent, qui belouent, à Yehoudim, les Juifs ont été me caillés, mais me kabel, c'est la traduction de Naasé, uniquement encore une fois, qui mouvent, maché, qui belouent. À l'époque d'Achashverosh, ils ont signé Miratson, de leur propre volonté, et Rachidim et Ahabat, Anès, chez Naasé, là, quand ils ont vu comment Kadosh Bourou les aime à travers le miracle qu'il leur a fait, ils ont dit à Kadosh Bourou, on est à ton service, et tout ce que tu nous demandes, on est prêt. Ça s'appelle le Hadar Kibloua. À l'époque de Pourim, on a repris encore une fois sur nous tout le Kabbalat HaTorah. La grandeur de Pourim, ça nous a permis de dépasser la grandeur du Mahamad Har Sinaï qu'on a été un petit peu imposé. Tout le monde demande là-bas. On a été imposé, on a déjà dit, non, c'est Vinishma. Tout le monde a la réponse qui répond. Tu vois, mais il se trouve que l'Akma nous a dit on était imposé. Sauf qu'à Pourim, on est arrivé à dépasser, c'est ça, et accepter du fond du cœur l'acceptation de la Torah et des mitzvot. Et encore une fois, il faut comprendre donc où est la particularité de cette histoire de Pourim qui nous fait atteindre des degrés supérieurs à ce qu'on avait au moment du Har Sinaï. A Medrash Tanchuma, Parashat Noach, Ma'arich Me'od, Arichut Gdola Me'od. מרן הפוני בג'רוב זצל, זכותו יגן עלינו, היה מאוד אוהב את המדרש הזה. הוא אמר שכל יהודי צריך בעל פה לדעת את המדרש. אני זכיתי בעצמי לשמוע את זה ממנו פעם. ללמוד את המדרש כל יום, לדעת אותו בעל פה, מה שהמדרש. אני אגיד לכם בקצרה כמה מילים. יש לנו שתי תורות. מה הפירוש? תורה שבכתב. תורה שבעל פה. שם המדרש תנחומה מעריך מאוד להגיד את החילוקים בין תורה שבכתב לתורה שבעל פה. אני אקריא לכם רק ממש כמה מילים. תורה שבעל פה כללות, בכף, כלל. תורה שבעל פה פרטות. תורה שבעל פה הרבה. תורה שבכתב מעט. על תורה שבעל פה נאמר, ארוכה מארץ מידה, רחבה מן ים. לא תימצא בארץ החיים. מה הפירוש? שלא תמצא תורה שבעל פה אצל מי שיבקש עונג העולם. תאווה, כבוד, גדולה בעולם הזה, אין כזה דבר. אלא במי שמימית עצמו עליה, זאת התורה דם כי ימות. כך דרכה של תורה פת במלח תאכל וכו'. לפי שלא קראת הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל, אלא לתורה שבעל פה. שהיא קשה ללמוד, יש בה צער גדול, היא משולה לחושך, העם הולכים בחושך. אלו בעלי התלמוד, אז הם רואים אור גדול. אוי, מה זה תורה שבעל פה?
תראה שבכתב זה מעט מאוד. תלקח את כל הלכות שבס. כמה יש בתראה שבכתב? פירורים קטנים, הכל זה תראה שבעל פה. מה שלא כתוב מפורט. וכן כל התראה כולו. הכל זה תראה שבעל פה. רוב ההלכות שלנו זה תראה שבעל פה. קשה מאוד, תראה שבעל פה זה אויים ונוירו, ללמוד וכל החוכמת הקבלה והנסתר והדרגות הגדולות של קדושה, זה הכל תראה שבעל פה, הכל תראה שבעל פה. כל הספרי עירה שלנו, כל החזלים, הכל הכל זה תראה שבעל פה, מעריך מאוד שם המדרש תנחומי. וזה העיקר, זה השם רצה בעיקר, הוא לא רצה את התראה שבכתב העיקר הזה. את ההמשך, את התראה שבעל פה הוא רצה. כלל ישראל, באותו הדור של קבלת התורה, שהם חיו בהנהגה גלויה. הכל היה גלוי, ניסים גלויים. להם לא היה בעיה לקבל גם תראה שבעל פה, כיוון שבזמן שיש הנהגה גלויה, אין מה לפחד מתראה שבעל פה. אבל הם ידעו, אומר החפץ חיים, הם ידעו שעוד מעט העולם ייכנס לאסתר פונים, אסתר שבתוך אסתר יצטרכו לעבור גלויות נוראות אצל הגויים, לא יהיה הנהגה גלויה, הכל יהיה אסתר, אסתר שבאסתר. שמה לקיים תראה שבכתב קל מאוד, מה שרק כתוב בתורה. אבל תראה שבעל פה, בלתי אפשרי. גם כל האנטישמיות שיהיה זה בגלל התראה שבעל פה, בגלל הגדרים שלנו והחומרות, אנחנו מתרחקים מן הגויים, כל הדרבונות, כל הדברים האלה, זה הכל תראה שבעל פה. מי ששומע רק תראה שבכתב, הוא יכול לחיות עם הגוי ביחד, בלי בעיה. אין הרבה, משהו קטן, לא הרבה. אז הם ידעו, הדור הזה ידע, שאם הם מקבלים את התורה, גם התורה שבעל פה, אז הם מקבלים את זה לכל הדורות, גם לבניהם, לבני בניהם. זה הם לא רצו. כך אומר חפץ חיים, על מנת שאנחנו נקבל ונכנס לגלויות עם התורה שבעל פה, לא מוכנים. מה לחייב את הילדים שלנו? לעבור גלויות נוראות וללכת לאש כל הזמן, יורק ועלייה וכל מיני דברים, זה אנחנו לא מוכנים. אומר המדרש תנחומי, נעשה ונשמעיה על התראה שבכתב, והקוף או הר כגיגיס היה על התראה שבעל פה. מה שזה לא היה ברצון. ככה חופץ חיים מסביר המהר"ל לליאור, ספרים ככה מסבירים לפי המדרש תנחומי. היה נייסה ונשמע על התראה שבכתב, תראה שבעל פה, לא, אנחנו לא יכולים. מה קרה? פעם הראשונה, בגלות הראשונה אצל אחשוורוש, פתאום השם יתברך מראה להם שגם בגלויות, גם בזמן אסתר פונים, יש ניסים ונפלאות, לא לפחד, אני אהיה איתכם, יד ביד אני הולך איתכם, אל תפחדו, אני איתכם ביחד, הנה תראו. תראו מה נהיה, איזה בלגן עשיתי להם שם בזמן אחשוורוש. אז הם רואים שאבותינו לא עשו בסדר. הם פחדו לקבל את התראה שבעל פה, הם פחדו בגלל הגלויות. הנה, בגלויות גם השם יתברך איתנו, יחד איתנו, שומר ונאף איכו, אשר ישלטו היהודים.
נהיה כזה ששון ושמחה, עכשיו קיבלו את התוירו מרוצון, איזה תוירו? תוירו שבעל פה, שזה העיקר, מה שהשם יתברך רוצה, או את זה הם קיבלו, את זה הם קיבלו. כתוב בספרי הקבולה, שהאויר הגונוס שהשם גנז בששת ימי בראשית, הוא גנז את זה בתורה שבעל פה. המילי התורה שבעל פה יורדים, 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 יורדים לתורה. מצייר גופו איתו מדומר, עד שמגיעים לאויר הגונוס, זה בתורה, לא בתורה שבקסה, תורה שבעל פה. זאת אומרת שכל מה שקיבלנו, תורה שבעל פה וקיבלנו את האויר הגונוס אלינו, זה היה בפורים, זה היה בפורים. La réponse à toutes les questions est un grand midrash Tanhuma par la Shat Noach. Le Rav de Pronovitch le citait souvent, il aimait beaucoup, il disait qu'on doit l'apprendre par cœur. Midrash Tanhuma fait une grande comparaison entre Torah Shebirtav et Torah Shebalpe. Les Juifs ont dit Torah Shebirtav, Naaseh Venishma. C'est pas compliqué, ça s'appelle la Bible, un gros livre bleu, le Rabbinat. Et puis voilà, avec ça on a, pas très compliqué, avec plaisir, il n'y a pas de problème. On a marqué faire Shabbat, 7 jours, etc. Mais après, quand tu arrives à Torah Shabbat, ce n'est pas une phrase. C'est Shabbat, c'est tout ça. Avec les rishonim, jusqu'à ce qu'on arrive au Mishnah, et tu continues encore et encore et encore, on ne finit pas. Tous les détails de l'Hilchot Shabbat. Combien qu'il y a de, dans Amal Torah Shabbat, la même chose sur la Kashrout, la même chose sur tout. Un pasouk de la Torah, ça fait toute une Maseret Yevamot. Un pasouk. Et là, on est doré, on est choqué, on est détaillé. C'est sur ça que c'est marqué que c'est Kafa les marques qui disent que je pourrais dû les obliger à dire à toi, vous la prenez. Et en vérité, quand ils ont compris, à l'époque de Achashverosh, quand ils ont compris combien de richesses ils avaient dans Torah chez Balpé, ils leur ont montré le chemin, ils n'auraient pas pu trouver tout seul, ils leur ont montré combien qu'il y a dans Torah chez Balpé. C'est vrai qu'à Torah Shebal Peh, c'est marqué l'Otim Tzeberet Sachaim. On n'y arrivera pas facilement. L'Otim Tzeberet Torah Shebal Peh, c'est Miché Yivakesh Oneg Baolam. Ta'ava Bekavot Ntoula Baolam Azé. Tant que Miché Mémit Atzmoalea, pour comprendre Torah Shebal Peh, ça ne va pas quand tu veux être Oneg, Tarnou, maintenant je suis fatigué, maintenant je vais aller faire des courses, maintenant je vais aller acheter des machins, maintenant je vais me promener. J'ai trop faim, j'ai mal à la tête, fatigué, mais il faut se forcer, travailler, être là. Mais mit à ce moment-là, aller jusqu'au bout de ses forces, entrer dans un torso, dans un marcheau, et après le marcheau, et regarder, réfléchir, reprendre, tous ces efforts, c'est là-dedans que se trouve le or à Kanou. Il y a marqué, quand le soir a créé le monde, il y a marqué, Vayarelokim, il y a or qui tombe, Hachem a vu que cette lumière est trop bien pour le ramasser. Amadou Gnazo, quand le soir a caché cette lumière, où il l'a caché, la Tzadikim l'a dit de la voix, Gmaré dit, c'est caché dans la Torah chez Balpé. Quelqu'un qui travaille, les torsotes, et les souviotes, et les chitotes, et tu reprends, et tu réfléchis, et tu comprends, et tu compares, et tu essaies de voir, jusqu'à ce que les choses deviennent claires, cette force-là, ça te fait accès, ça donne accès à Torah, à Oraganos. Et quand ils ont vu, à l'époque d'Akashverosh, combien de richesses ils avaient reçues dans cette Torah Shebalpé, c'est ça qui les a tenus à travers toutes les époques, ça ils ont dit, cette Torah, on l'a vu, cette Torah, on l'a vu, là ils ont dit de l'Ansev Nishma, même sur la Torah Shebalpé. La Hadar Kibloua, parce que c'est dans toi chez Balpé, il y a toute la lumière de toute la vérité de la Kadosh Baruch Hu, on la trouve dans toi. Kadosh Baruch Hu n'a rien laissé en dehors de la Torah, tout se trouve dans les sougyotes, et tout pour comprendre à travers ce qu'il y a dans les sougyotes. Bravo. Anachnu nachzor shuv la Ramban sof parashat bo, shalav divarnu b'mechiyat Amalek. יש ניסים גלויים שרואים עין בעין, אבל זה לא יסוד התורה כולו. יסוד התורה כולו, אומר הרמב"ן, זה הניסים הנסתרים, כשאתה לא רואה אותו בעיניים, הכל מתנהל באופן טבעי, ושם אני שובר את הטבע, מקלף אותו, רואה את השם בכל מקום, גם בטבע.
הניסך שבכל יום, שבכל עת, כל הזמן. על זה יש מלחמת המולק, אויים ונוירו על הנקודה הזאת, כך הבאנו מהספורים הקדושים. זה יסוד התוירו, להגיע, איך אמרנו, לשער הנון, זה השער הנון. לחיות כמו רב חנינה בן דוסה, אין טבע מנוגד של אילום. הכל הוא, הוא אמר ויוצי ובים, הכל הוא. הגרומר ועוד כמה ספרים, כתבי הסבא מכלם, מכתב מליאור בריחות, עוד ספרים, שכל מה שהיה בזמן אחשוורוש, השם יתברך, השתמש הכל עם טבע, טבע, לא היה ניסים כמו במצרים גלויים. כל מיני מקרה, עוד מקרה כזה, מקרה כזה, סבא מכלם הרי ככה קרה, 9 שנים, הסיפור לקח 9 שנים, והמכתב מליאור ככה מראה, כזה מקרה, קורה כזה מקרה, קורה כזה מקרה, קורה כזה מקרה. כל מיני צירוף מקרים שקרו, ופתאום התחברו כל המקרים, והופ, מתוך המקרים האלה שמתברך יוצא פתאום. שם היה ניסים בתוך הטבע. זה הפשט בגמרא וברש"י. הרש"י אומר, הם קיבלו את התורה מחביבות הנס. שואלים כולם, מה חביבות? במצרים היה 1,000,000 ניסים. במצרים היה כל נס גלוי. עדיין השם יתברך לא הראה את עצמו בתוך הטבע, איך שזה מסתדר. השם יתברך השתמש עם כל כלי הטבע, עד כדי כך שהשם יתברך השתמש, דבר לא מובן, שאסתר הצדיקס, הנביאו, הייתה צריכה לשכב עם אחשוורוש. אתם יודעים מה שזה? נבלה הוא היה, תומה תומה, והיא צריכה לשכב איתו. מה, השם לא יכל לסדר את הנס שלא יקרה כזה דבר? לא, רוצה להשתמש עם כל כלי הטבע שתראה ששם הוא נמצא גם. כל דבר, יש השגחה פרטיס על כל פרט, כל הטבע הוא נמצא שם, אין טבע מנוגד של אילום, הכל הוא, הוא מסדר את הכל. 9 שנים זה לקח, הציור הגדול הזה, עד שראו אותו יוצא מתוך הטבע. לכן אומר הגרו, לא כתוב במגילה שם השם. שמתם לב פעם כזה דבר? לא כתוב במגילה שם השם. מה שהכל היה בניסתר. יש רמזים! יש רמזים לשם השם. אבל לא כתוב. הכל היה בהשגחה נסתרת. כל פורים, אחשוורוש, מגילת אסתר, ניסים, הכל היה לאמונה הזאת של הרמב"ן. על האמונה שעמלק נלחם איתנו, שאין טבע מנוגד של עולם, הנה תראה, הנה תראה את זה. זה לא היה במים הר סיני. וזה מה שיותר חשוב מהכל. הרי לכן הם לא רצו לקבל תורה שבעל פה, כיוון שמה יהיה? מה יהיה? כשהכל מתנהל באופן טבעי, מה יהיה? אוי ומה יהיה? הנה בוא תראה מה יהיה, מה יכול להיות, מה יכול להיות בתוך הטבע, אל תפחד, לא לפחד. אה, איזה שמחה היה להם, ראו את השם יתברך, ראו את הרמב"ן בעיניים, זה החשיבות. ולכן הרש"י אומר, מחביבות הנס, איזה נס, הנס שבתוך הטבע, זה החביבות הזאת. ניסים גלויים היה להם הרבה, אבל זה לא מספיק. בגלל שזה לא עיקר. זאת אומרת, עיקר היהדות שלנו ועיקר יסוד התורה כולו, הכל הכל נתקבל באהבה בפורים. קיבלנו קומפלט עכשיו את כל,
גם את התוירו, גם את האירגונות, וגם קיבלנו את האמונה הזאת של הרמב"ן. לדורות, זה נשפע השפעות לדורות, האמונה הזאת של אינטרנט. ובאמונה הזאת יכולים לעבור את כל הניסיונות. מי שחי באמונה הזאת, שום דבר לא קשה לו. פשוט רואה את השם בכל מקום. זה הוא, זה לא זה. לא מפחד מכלום. זה השם יתברך. ממנו אני מפחד. הוא רוצה שיהיה ככה. כל דוד רחמנא לטב אביד. אני רואה אותו כל הזמן, אני חי איתו. אני שמח איתו כל הזמן. חייב האדם לברך על הרעה, כשם שמברך על הטובה לקבלין ובשמחה, אומרת אמר. זה הכל הדברים האלה קיבלנו בפורים. אני מקצר מאוד, כמו שיש אריכות, אז אנחנו רק נסכם בדברים האלה, ועוד מעט נגיד עוד משהו. רב דסלר גרא, tous les mefarshim expliquent que l'histoire de Pourim est particulière, en ce sens que c'est une histoire qui s'est déroulée sur 9 ans, entre le premier chapitre où Vashti a été renvoyée, a été décapitée, et où on a remplacé Esther. On n'a rien compris, ben, d'accord, il n'y a rien à voir après. Bital Maté, tous ces événements comme ça qui se sont déroulés de façon naturelle, politique, intrigue, palais, comme dire dans toutes les nations, des tas de choses qui se passent comme ça, une suite de hasard, par hasard le roi il s'est pas réveillé, il s'est pas endormi, cette nuit il a eu du mal à s'endormir, et par hasard on a ouvert la Megillah, le livre des Zichronot, juste à la page de Mordechai, et par hasard, Haman était dans la cour ce jour-là, et par hasard, tout par hasard, c'est pas arrivé. Et après en regardant, ils sont arrivés au bout, ils ont dit, depuis le début, il est en train de s'occuper de nous, ça fait 9 ans, qu'il a mis en place que Esther va remplacer Vashti et que Mordechai devait écouter le complot de ces gens-là. Tout a été mis en place. Tout ce qui avait l'air apparence de Teva, de choses naturelles et politiques et hasard et comme ça, ils ont compris que Kadosh Baruch Hu est derrière chaque chose. C'est plus la peine de que Kadosh Baruch Hu fasse des nissim en Mitzrayim, il y avait des grands miracles. Mais les grands miracles, on sait que c'est une fois. Mais quand ils ont compris que Kadosh Baruch Hu n'est pas seulement dans les miracles, il est dans le quotidien, dans chaque chose. Que quand tu manges une pomme, ça te donne des forces, mais c'est à Kadosh Baruch Hu qui donne des forces. Et quand tu marches dans la rue, tu tombes pas, c'est à Kadosh Baruch Hu qui te tient. Ils ont trouvé à Kadosh Baruch Hu parti autour d'eux, partout, il est là. Alors ils ont compris que, et c'est Oraganou, ça c'est la lumière de la Emouna, comme dit le Ramban. Bien, Madame Lomed, Anissim, Anistarim, à partir des grands miracles connus, comme il apprend sur les miracles cachés, Shehem, Yusod, à Torah, Kula. Ça c'est la base d'un juif. La base de toute notre Torah est qu'il y a des nissim, nistarim, sans arrêt, tout est un miracle. Et donc si on a appris tout d'un miracle, on est beaucoup plus proche d'Akadosh Baruch Hu qu'à Yom Kippour et que toute l'année. On a tout compris, Hachem est là avec tout, chaque seconde. Je lève ma main, c'est Hachem qui me lève ma main. Je ne peux pas vouloir lever ma main s'il arrive. Hachem est partout. Et Mimeila, on a, ça c'est ce qu'on a appris à Pourri. Comme Akadosh Baruch Hu est présent, ça c'est ce qu'Arachi dit, mais Ahavat HaNes. Ce Nes-là, Kadosh Baruch Hu, et l'organise le monde de cette façon-là. C'est pour ça, dit le Gaon de Vilna, le nom d'Hachem, il n'est pas écrit dans la Megillah. On ne voit pas Kadosh Baruch Hu qui apparaît. Tout se passe de façon naturelle, on peut lire presque un journal de politique. On peut voir, et évidemment, en regardant à la fin, ils sont arrivés au bout, ils ont dit, mais ben, regarde, Kadosh Baruch Hu a préparé toutes les ficelles depuis le début. Nous, on était bêtes de ne pas voir. Et ça, c'est les Dolé Ador, ils le voient tout de suite. Et nous, on est les Tané Ador, on ne voit rien du tout. On voit que du Esther Panim, tout d'un coup, de ce Esther va sortir un guilou extraordinaire. Et ça, c'est cette Emouna, et ça, c'est la sorte de toute notre Korah, de toute notre Torah. Et c'est ça qu'on a reçu à Pourim, cette Emouna Gdola. Nachnu nesayem minhag beYisrael, anachnu kvar hayom roim et hayom barchovot mitchapsim, tachposot. בזמני, כשאני הייתי ילד, לא רק ילדים התחפשו, גם אנשים מבוגרים, צדיקים גדולים בירושלים. הירושלמים הצדיקים הגדולים, אוהב דה שהם היו בפורים, מתחפשים, שמים צבע לזקן, שמים משהו על העיניים, הולכים. זה כתוב בהגאות הרמו, סוף סימן תף רי שדיק וב,
הרמון מביא את זה, נהגו ללבוש פרצופים בפורים זה עולה הרבה כסף וזה עסק גדול עושים מזה מה זה המנהג הזה? זה המנהג להגיד לנו מה זה פורים הכל תחפשת ואני חייב לספר פה סיפור, אני מבקש מחילה שאני קצת מעריך מעשה שהיה, אתם אוהבים סיפורים, מעשה שהיה בדידי אצלי בבית לפני הרבה שנים, אני לימדתי באיזה ישיבה, אור התורה קראו לזה, לפני הרבה שנים. בפורים באו התלמידים אליי הביתה, מחופשים ושיכורים, ביניהם הגיע גורילה. גורילה נכנס הביתה, ניגש אליי ומתחיל לרקוד איתי. הילדים שלי כמעט מתו מפחד. ברחו מהבית, לא מצאנו אותם אחר כך. ילדה אחת שלי נאבדה, לא מצאו אותה. אחד ברחה לשכנים, אחד ברחו מהבית, גורילה בבית, אוכל את האבא, גורילה, בואו תראו, תצילו, תצילו, גורילה. כמעט הזמנו משטרה לחפש ילדה אחת שנאבדה לנו. בסוף בנס, ילד אחד גדול הלך לישון, הוא מוצא אותה יושנת תחת המיטה שלו, מתחבט שם מהגורילה. מעשה שהיה. אני לא יכול לשכוח את זה. אני גם לא ידעתי מי זה הגורילה, אבל ידעתי ברור שזה לא גורילה. מאיפה הגיעה גורילה? מאיפה זה הגיע? מדרום אפריקה לבית שלה הגיעה גורילה? מה, המשטרה לא עצרה אותו באמצע הדרך? איך נתנו לו לבוא גורילה? כל אחד יודע שזה לא גורילה. כלום, זה מסכה. מי זה אני לא יודע? הוא הוריד את ה... לבוש של הגורילה, איזה תלמיד חביב שלי. זה פורים. אל תהיה כמו ילד. היטלר, הומון, גורילות, חיות טרף. זה הכל מסכות. מי נמצא שם בפנים? מי? הגורילה, היא, מה היא? אין גורילה, אפס זולתו אני אומר. אפס זולתו אפס, אז הגורילה, אז הומון זה אפס, היטלר זה אפס. החיזבאללה זה אפס, החמאס זה אפס, אין. הוא שמה, זה מסכות. אל תפחד, מהשם יתברך שבא אליך עם מסכות, הוא מדבר אליך, הוא רוצה משהו ממך. אליו, והיה כאשר ירים משה ידו, איך למדנו את המשנה, משבדים את ליבם לאביהם. מה זה המלאק? הוא נמצא במלאק, משבדים את ליבם, יופי, זהו. זה כל המהות של פורים, המסכות, לחנך אותנו שאין טבע מנהגו של עולם. קח את הפורים, כל השנה תחיה איתו. תגיד לי, מהגורילה נבהלת? לא. אז מה אתה נבהל מהקורונה? מהגורילה לא נבהלת בפורים. אוי, קורונה, קורונה, מה זה קורונה? קורונה איפה זה לא זה. צריך לעשות הלכות של שמירה, בגלל שגם במסכות יש שולחן ערוך, איך להתנהג עם מסכות. צריך להיזהר, אבל זה רק הלכות, זה שולחן ערוך. אני חייב להניח תפילין, אז אני חייב לעשות מעשים שהשם יצווה אותי, כמו שלמדנו את פה במסילת ישרים. כשיש סכונה, צריך להיזהר. כמו למדנו, כמו להשיר, בדיוק על זה היה שיעור. יש חובת הזהירות, אבל לא שזה משהו, זה כלום לא, זה אפס. כלום לא. ככה לחיות כל החיים. כל החיים אנחנו צריכים עם המסכות לחיות. מה שקורה לבן אדם מיד מסכה. רבו ישי,
אם היינו חיים באמונה הזאת, לא היה שום בעיה בשלום בית. יש כל כך הרבה בעיות בשלום בית. רבים, רבים, בעל ואישה רבים, מתגרשים לפעמים, לפעמים ממשיכים לריב. אוי, הילדים סובלים, גיהנום. מה זה? לשאין את האמונה הזאת. האישה אמרה משהו. סגור את העיניים, זה לא היא. מה היא? היא אפס, אפס הוא לא סוג. השם עכשיו צועק עליי, רק הוא הכניס את זה בפה של האישה, אבל הוא מדבר איתי. אחר כך תגיד לאישה, כל כך טוב שצעקת עליי וביזית אותי, אני יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני, מגיע לי את זה. היה בעיות של... לא היה מריבות, האישה הייתה מיד מפסיקה. איזה בעל צדיק יש לה. ככה זה מריבות בין שכנים, ככה זה עניינים שלא אחד בישיבה, בשולחן, בחדרים, מריבות. שלא חיים באמונה הזאת, שזה לא הוא, זה לא הוא, זה הכל. צריך להתקדם בזה, זה פורים. זה קיבלנו בפורים. והשפעות יורדות עלינו בפורים. אורות, אורות, יורדים. איזה אורות? אורות של הטרס שבעל פה, ששם... שם יש הירגנוס, שם יש את האמונה הזאת של... זה קיבלנו. לכם פורים, יותר מהכל, יותר מיום הכיפורים. ולכן זה לא יתבטל, לא יתבטל, שזה קבלת תורה שנייה, זה יישאר. הכל יתבטל, הכל כבר נראה בתוך התורה את זה, מתוך החביבות שהיה לנו, זה יישאר. פורים יישאר, בגיל הססטר יישאר, דבר היחידי שיישאר. למה? שזה קיבלנו את יסודת הרקו, לא קיבלנו. רבו ישראל, אנחנו עכשיו אומרים דברים נשגבים עד מאוד. בשמיים עכשיו יש שמחו גדולו מכתר שלמה. השם יתברך לקח עכשיו את כל הפמליה של מעלה ואמר לה, בואו, בואו לכתר שלמה. בואו תשמעו מה מדברים שם, זה מה שצריך לדבר. אבל שלא יישאר הדברים אותיות פורחות באוויר. תכניס את הדברים, תתחילו לעבוד על זה. איך עובדים על זה? אמונה, אמונה. תפילה, תפילות. טוב להתפלל, ברכות. לחשוב מה שמברכים. ולהתחיל לעבוד על זה, לעבוד, להתבונן. קורה משהו מיד, תזכור. תזכור את השיחה הזאת, זה הכל. מסכות, זה הכל הוא התברך. תפנה אליו, תדבר איתו. והקדוש ברוך הוא יראה לנו ניסים ונפלאות. במהרה, ביומנו, בביאת המשיח, ואז נראה בעיניים את כל מה שדיברנו היום. במהרה ביומנו, אמן סלו. ואני מבקש מחילה שהארכנו קצת, אבל היה צריך. כל טוב. פורים שמח וגוד שבס. Et on va traduire le minhag du jour en août qui est marqué. On a l'habitude dans la misèle de se déguiser à Pourim. Le Rav nous raconte quand il était jeune, il habitait à Meir Shearim. Et là-bas, les tzadikim, si on le disait, les grands rabbanim, mettaient de la farine sur la barbe, mettaient du cirage sur la tête. Et on ne les reconnaissait plus. Minhag de se déguiser. Et ça vient d'où? Ça vient de quoi? C'est le jour en amour. Comment ça c'est? D'où ça vient? Parce que c'est ça qu'on a expliqué, c'est tout le pourim, c'est ça. Le pourim, c'est qu'à cause de jour où on se cache, et à nous de savoir que derrière cet inconnu, en réalité, c'est Hachem. Des fois, il y avait un qui est venu à la maison chez lui avec tous les barouim, déguisé en gorille, hein, avec une peau de gorille de haut en bas. Les enfants ont eu très peur, ils sont disparus, il y en a qui s'est caché, jusqu'à ce qu'ils ont retrouvé. En tout cas, quand on dit, moi j'avais pas peur, je savais que c'est pas un gars horrible. Je savais pas quel barou que c'est, mais je savais que c'est un barou de la yeshiva. Puis après il a enlevé son casque. Puis, aucun moment j'ai pensé que c'est un gorille. J'ai bien qu'un gorille ne va pas arriver chez moi. Oui, donc c'est pas un gorille, c'est un déguisé. J'ai pas eu peur, mes enfants ont eu très peur, mais ils savaient pas ce que c'est. Allez, dis, celui qui vit la vie et qui voit autour de soi des gorilles, et il sait que c'est rien, c'est pas un gorille qui arrive. Que de jour qui me parle. Le jumeau se trouve là-dedans. Imaginez, il dit, dans un coup, des fois la femme, elle commence à crier. Alors tu réponds,
bien entre des barouines, ou bien entre des voisins. Si tu dis à ta femme, je sais bien que c'est pas toi, t'es qu'un gorille, toi. Et il veut comprendre, il sait que c'est pas toi qui va, c'est pour deux jours qui parle. Ah, ça passe par toi, ça passe par quelqu'un d'autre. Que je vous voulais que j'entende ces mots. Et j'écoute ce qu'Hachem me dit. Je ne dis pas c'est toi, que je veux c'est toi et rien. Et non, Bilbao. Hitler ou Haman, ce n'est pas des gens. C'est des trucs à Kodeshbourg où il met pour nous faire réfléchir, pour nous remettre en question, pour nous aider, pour faire tu vois, pour prier, pour apprendre, pour grandir. Mais c'est pas. Eux-mêmes, ils n'ont aucune force. Et non, Bilbao, ils sont rien. Ils sont rien. La preuve, Mordechai, Loïchav, Loïchav, tout le monde est à quatre pas devant Roman. Mordechai, il dit qui tu es, je ne sais pas qui tu es, ça, tu es rien. Tu es rien parce que j'ai vu. Et notre Milvado, tu viens d'Hachem. Alors c'est vrai qu'il y a des situations où on a un Chovat Ishtadout, comme on a vu hier dans le Siyat Echarim, bien que la Lacha est obligée à aller voir le médecin, la Lacha est obligée à ça et ça, parce que Kodesh Bourg voulait qu'on vive dans le cadre de ce Nisayon qu'il appelle la nature, c'est un Nisayon que Kodesh Bourg a créé, mais dans notre, ça c'est dans la conduite, dans notre cœur, il faut être clair. Kachay Yarim Moshe Yado, Israël, Yarim Shtabim, Shabim, Dimam, la vieille Shabbat Shamaim. Moshe Rabbeinu lève les mains, vous dire à Botaï, regardez en haut, mais Shabim et Dimam, je comprenais qu'Amalek, ce n'est pas un monsieur. Amalek, c'est un Koah de Touma qui veut essayer de te faire oublier qu'Akadosh Bourou gère le monde et toi, tu es à l'endroit, tu vas voir, tiens, Akadosh Bourou partout. Tous les problèmes que tu rencontres, c'est Akadosh Bourou, il se cache une fois dans un gorille, une fois il se cache dans ça ou dans ça, mais il n'y a que Akashem, mais l'autre Bibado. Et pour lui, c'est une yann de retrouver à Kadosh Bourou derrière tous les déguisements dans lesquels Khalila et Yahol Kadosh Bourou se déguisent, se présentent, se cachent, mais tout n'est en haut de Mulado. Tout vient d'Hachem. Et plus on sera clair, et comment on arrive à ces clartés-là? Quand on écoute, quand on prie. Tu dis à Tehilim, mais tu écoutes ce que tu parles. Tu dis une bracha, écoute ce que tu dis. Arrive à comprendre comment Kadosh Bourou est présent, qu'il est présent au présent, il est présent dans le quotidien, dans tout ce que tu fais. Et comme ça, on sera zoré, les attachés que ce pourri nous apporte toute cette lumière qui nous manque tellement dans notre vie et qui va nous transformer. Et le Rav, il a dit que ce soir, pendant la Sira, il y avait les Malachim qui étaient venus du ciel pour écouter la Sira tellement qu'elle était claire. Et les attachés, mais surtout, ne restez pas avec les idées, mais apprenez à les intérioriser, à les vivre. Et les attachés, qu'on arrive tous ensemble à cette Emouna qui nous amènera au Mashiach. Amen. Amen.